אוקיי, יצירת דילים. זה נושא קצת יותר רחב, שזה גם בדיוק ככה אני באופן אישי מתחילה את זה. אני הולכת לכאן, טיסות, סקיי סקיינר. אלא אם מדובר במשהו שאני רוצה להציץ, אולי יש משהו מעניין בחוליו, אז גם פה זה שמור לי, בבקשה חוליו. לא צריכה לחפש הכל, פשוט בלחיצה. סקיי סקיינר. עולה שאלה, מה להכין? מה כדאי? אז כאן אני, אם כבר הוצאתי כמה דילים, אז אני קודם כל שוללת את מה שכבר יצרתי, כיוונים, כן? אני רוצה להיות מגוונת בפני הלקוחות ומעניינת. חוץ מזה, אני נזכרת מה אנשים בדרך כלל מבקשים, מה יותר מבוקש, מה פחות מבוקש, וכן הלאה. כאלה מסביב, אני מסתכלת מסביב, קדימה, אחורה ומסביב, וגם דילים של, שנחשפתי, שראיתי, ומנסה לגוון, פלוס שזה יהיה רלוונטי לאנשים. סתם דוגמה, אני אף פעם לא יצרתי דיל לסין, כי אף אחד אף פעם לא ביקש ממני את היד הזה, למרות שהוא יכול להיות מעניין, אף אחד לא, כאילו זה יגוון אותי, אבל לא נראה לי שזה אטרקטיבי ומבוקש, וסתם חבל לבזבז את הזמן. סתם דוגמה טובה, למשל, כן, בהחלט אפשר להתחיל עם ברצלונה, אבל כאן, אגב גם מומלץ, לשנות את זה לשקלים. חדש. הרבה יותר נוח לראות את המחירים ולחבר אותם למלונות. הנה, שקלים, סייב. יופי, עכשיו אנחנו רואים את אותם תוצאות רק בשקלים. זה פלוס מינוס חשוב וגם, זה חשוב בהצעות מחיר ובדילים, המחיר שאנחנו רואים כאן הוא לא מדויק. הוא פלוס מינוס כמה שקלים לאדם, פלוס, לא מינוס, כי זה אמרה של תיירותית זה נקרא. זה לא אמרה רגילה כמו שאנחנו יכולים להיכנס לאתר של אמרה ולראות, אלא זה קצת יותר. בתיירות זה קצת יותר. אוקיי, איך אני מוצאת טיסה? ינואר, אולי קצת לפני. מה אני רואה כאן? אנחנו מכירים את הסקיי סקיינר ככה, כמו שהוא עכשיו. נכון? מישהו ככה יצא לו. אוקיי? ככה זה נראה. עכשיו, איך הגעת אל העמוד שהייתי בו עכשיו? אני פשוט כבר שמרתי את זה ככה מראש. Show Wall Month, זה נקרא. מה זה נותן לנו? אפשר פה לשחק, לא רגע, ואם אני אנסה לצאת ב-20, ואם אני אנסה לחזור בזה, לשחק, אבל זה הרבה יותר, לוקח הרבה יותר זמן. עדיף ישר, אני אעשה פה שניים, שיהיה קצת יותר טיסות. ישר ללכת למפה שלמה חודשית, שנותנת לנו לראות את כל המחירים במשך כל החודש. אגב, אפשר גם לעשות פה חזור בפברואר, כן? סוף, יציאה בסוף ינואר, חזרה בסוף פברואר, מה שצריך, מה שרוצים. וסוד קטן, אגב, טיסות הכי מעניינות נמצאות תמיד במעברים בין החודשים. כי אנשים פחות מחפשים שם, וזה הרבה פעמים, יש הרבה דילים טובים דווקא בהחלפות האלה, במעברים. הנה, אני מסתכלת כאן, אני רואה, יש לי כאן, הנה, שבוע שהוא יותר זול, טיסה הכי זולה, נגיד, הלוך ב-20, אורך החופשה, ברצלונה, מלונות שם, ככה ככה, לא זולים, אבל גם לא יותר מיקרים, אפשר לקחת עד חמישי. שלושה לילות, ארבעה ימים. אבל עוד פעם, זה גמיש, זה גם יכול להיות קשור להצעות מחיר. אבל זה פחות או יותר השיטה, להיכנס ל-Show War Month, ושם הרבה יותר קל למצוא את הטיסה הכי זולה. אני ניסיתי הכל, ניסיתי את טראבליסט, לוקו, כל מיני אתרים. ממוצע, זהיתי שסקיי סקיינר הוא הכי זול. וגם יש בו הכי הרבה טיסות. וגם אם פתאום, האמת שלא נתקלתי שמישהו אמר לי שבאליס יש יותר זול, ולא נתקלתי שמישהו אמר לי שיש בטראבליסט יותר זול, ההפך כן. אז אני פשוט עוצרת כאן וגם... תשמת את הדיל הזה ואין יותר מקומות הטיסה, תעת מה זה טיסה. הכל בסדר, זה קורה. תריך אחר, מה לעשות? זה קורה המון, כל הזמן. זה בסדר, זה טבע הדילים. אז מה הטיסה? אני אומרת שהטיסה אזלה. או הטיסה אזלה, או המחיר אזל, אם זה עולה במחיר.
אני יכולה לעדכן במה מדובר, מה המחיר החדש. כן, כן, לא, לא. הנה, תראו איזה טיסה מהממת לברצלונה. מצאנו. טיסה ישירה, עם ארקיע, הלוך בוקר, חזור ערב, 919 שקל. רק בעזרת הלוח הזה, החודשי. אחרת צריך שעה לחפור, להחליף תאריכים ולנסות, שזה גם היתרון העצום של סקייסקיינר. אין את זה. יש בשאר האתרים, יש לך פלוס מינוס שלושה ימים. זהו. אבל בן אדם, נגיד, סתם אומר לך שאת רוצה ליצור דיל, כשאת רוצה ליצור דיל זה קריטי. כי את צריכה לבחור את הכי זול. או שמבקשים הצעת מחיר, אני רוצה לטוס באוקטובר, אין לו תאריך, אם לא אכפת לו. אז באתרים אחרים ייקח הרבה יותר זמן למצוא משהו הכי זול. אם בכלל, את אפילו לא יודעת אם זה מה שמצאת זה הכי זול או לא. פה אפשר לראות חד משמעית. זהו, אז סתם דוגמה, מצאנו טיסה, אוקיי? אולי אפילו ככה, כן, אז מייעדים תאריכים הכי זולים, הנה זה מה שעשינו עכשיו, ניקח את הטיסה. עכשיו, זה עוד לא הכל, כמובן, ברגע שיש לנו תוצאות, אנחנו גם מדפדפים, זה במקרה יצא לנו פה ישר ככה אידיאלי. אגב, גם פה צמצמתי, יש פה מסננים כאלה שאני הורדתי את כל הטיסות קונקשן כדי לא לדפדף למטה, לחפש הרבה זמן. כמובן, אני בודקת עוד אפשרויות, בדרך כלל אני לוחצת כאן, באמצע, שזה מסדר את הטיסות מהזול ביותר ליקר ביותר, כאן זה לא מדויק, זה כאילו הכי טוב. אבל פה זה הכי קל ומהיר. אני רואה, אם יש אופציות של שעות יותר טובות, לא, פחות או יותר הכל. זאת אומרת, זה ממש אופציה טובה. עכשיו זה גם עוד לא הכל, עכשיו אני לוחצת פה. מעבר לפרטים של הטיסה, יש לי רשימה של ספקים. כאן תמיד אני ממליצה ללקוח, ספקים ישראלים, במיוחד כאשר הפער בין ספק של חוץ לארץ הוא קטן, כמו כאן, יש לנו את בראבו פליי 920 ואיידן פליי 980 נגיד, ככה פחות או יותר. זה פער קטן מאוד לאדם, שהרבה יותר שווה לקחת את איידן פליי. זה אומר שיש להם חוק הגנת הצרכן, יש להם אפשרות לתשלומים, ויש להם שירות לקוחות בשפה עברית. זה ספקים אינטרנטיים, חברות ישראליות שנמצאות כאן בארץ, ופועלות לפי החוקים של המדינה. זה אגב מאוד חשוב מה שאת אומרת, כאן להדגיש בדילים שלנו, בטיפול בלקוחות. לא במילים האלה, כי זה אולי נשמע קצת... מי שאני כאילו... עדיף כמה שפחות להשתמש במילה לא. אוקיי, אז מה את אומרת? אני אומרת שמי שאחראי על הטיסה, זה הספק שדרכו היא מוזמנת. הפוך, כאילו מה כן? זה מסתיים, סגירה, זה שיחה, זה לא הודעת וואטסאפ. הלינקים שאני שולחת, אגב, ברגע שזה מתפתח לשיחה, שיש פה איזה המשך, אני נכנסת, אני לוחצת על הלינקים, אני כבר מקבלת, אני לא צריכה שוב להעלות את זה, אני חסכתי לעצמי זמן. רגע, מה מומי, עוד פעם סקייסקיינר, עוד פעם אתר, עוד פעם לרשום, עוד פעם להעלות, לחפש. עוד, זה אומנם בין 5-10 דקות, אבל זה עוד זמן, זה עדיין זמן. וכשיש כאלה הרבה, אז זה שעה ושעתיים בסוף. אז ברגע שיש לי לינקים, זה טק, נכנסתי, רגע בוא נראה, מחירים, כמו שמישהי שאלה למחורת הוא מתקשר, אז יופי, אני לחצתי, הנה המחיר, לחצתי, הנה המחיר. כאילו, תוך שניות את עושה את כל הבדיקות, כל מה שצריך, כולל אם צריך להזמין, יש לך הכל מוכן. עוזר. וכשאין לינקים, זה כן, צריך רגע, בואו נעלה עכשיו עוד פעם, נעשה חיפוש, גילי ילדים ארוך. אוקיי, בקיצור, לגבי טיסה, אז יש לנו כאן רשימה של ספקים, איידן פלייט זה הספק הישראלי, עכשיו, כמו שאמרנו, עדיף להמליץ עליו במצב כזה של פערים, עוד משהו שחייבים לבדוק, עכשיו אני לוחצת לחצן ימני, טוב, אני פשוט כבר התרגלתי, לא חייבים, אבל ליתר ביטחון, גלישה בהסתר, אני רוצה לבדוק כבודה, ארקיע אגב, בזמן האחרון התחילו משום מה לא לכלול כבודה. אני חייבת לבדוק כבודה, גם אם זה הצעת מחיר, גם אם זה דיל. הנה, הנה גם זה. אגב, מאוד חשוב ביצירת דילים, אני נתקלת בזה המון. שכשאני מנסה להיכנס לטיסה, המחיר הזה בכלל לא זמין. אז אין לי מה כאילו לחבר את המחיר. לכן הבדיקה של הכבודה היא כוללת גם בדיקה האם המחיר הזה זמין. רגע, איפה הרענון? למה את עושה בדיקת כבודה בסטינג? אני חייבת, איך אני אציין מה המחיר כולל?
השאלה היא למה בסתר. כי כדי לא לעלות ביקוש על הטיסה, ואז המחיר עלול לעלות. סבבה, ליתר ביטחון. אם לא, אז לא. זה גם נוח, זה חוסך לי מלא מלא חלונות שם הפתוחים, אז יש לי כאילו עוד דפדפן פתוח, של, רק של בדיקות של טיסות, מלא מלא כאלה. גם, אגב, לא מספיק לדעת מזוודה כן, לא. נכון. יש גם כבודת יד. אף פעם באף טיסה, בהזמנה של אף טיסה, לא רשום מה המשקל של כבודת יד. כתוב מקסימום טרולי או אותי קישי, ואת לא יודעת מה המשקלים, מה הגדלים. זה גם משהו שחייבים ללמוד. כאן עדיין משתלם לקחת את אליס גם הפרש קטן. הנה, גם פה. אגב, כשזה קורה, אני תמיד עושה רענון על העמוד הזה, כדי להמשיך. זה עוזר. נתכנס ל... הנה, אליס קפץ. עוד איזשהו ספק. הנה, הכל קפץ. אבל זה עזר לנו עכשיו ככה לתת את הדגש הזה, שצריך בהחלט לוודא אם המחירים הם מסונכרנים. לא, אני אמרתי, כשאת מפרסמת את הדיל, כשאנשים נכנסים ללינק, אז זה גם מעלה את הביקוש, לא? נכון. נכון. נכון, אין מה לעשות. לא יכולה באמת להתחייב. עושים מה שאפשר. לא, להתחייב אף פעם אי אפשר. על כלום, גם מחיר של מלון. את יכולה להיכנס עכשיו ועוד שעה יהיה לך מחיר שונה. אפילו שאת סוכנת של בתי מלון. אין לך שליטה. אני בכל דיל, לכן אני מוסיפה נכון לעכשיו. נכון לעכשיו, יש זמן של פרסום, זהו. שעה אחרי זה, 10 דקות אחרי זה, קרה לי גם אפילו 5 דקות, התקשרו לי, שלחתי דיל, מתקשר בן אדם, ורק בזמן שיחה זה היה פאפוס ריינר. זה בלגן שם, אז התחלנו להזמין, יצא לו איזה 200 שקל אדם, יותר יקר, ממש פרסמתי, ככה. אין לי מה להגיד. וואו, אז מה עשית? הוא הזמין, כי זה היה אטרקטיבי. זה היה עדיין משתלם. זה קורה, אנשים שלא מכירים את זה, יותר קשה להסביר להם, והמון אנשים מכירים את זה, מבינים את זה. הם גם מספרים לי בעצמם, וואי, אני פעם הזמנתי וזה, ורק בזמן שהזמנתי כבר קפץ לי המחיר ולא יודעתי מה לעשות. אנשים היום מתחילים להכיר את זה, היום אנשים, העולם נכנס לתוך הרשת, זהו. זה כבר לא פחות סוכנות כזאת או אחרת, זה יותר אינטרנט. בקיצור, נכנסתי כאן לטיסה, והנה שימו לב, ארקיע, נכון? אבל לא כולל מזוודה, לא יודעת מה קרה להם. אבל אין ברירה, חייבים לדעת את זה, כי אני מתוך הרגל פעם, לפני חודש, שראיתי ארקיע, אני אוטומטית הייתי אומרת לאנשים, כולל כבודה. היום כבר לא, גם ארקיע התחלתי לבדוק. ועובדה, חס ושלום, יהיה לנו כתוב כולל מזוודה, וזה לא כולל שום מזוודה, וזה הרבה כסף תוספת מזוודה. אז לא, אז כתוב, הנה, פה במקרה גם כתבו אשת טורס, אשת טורס? כן. כתבו שזה 8 קילו טרולי. נהדר. תיק יד. אבל יש פה גם תיק אישי, אני יודעת. רגע, ואם רוצים כבודה, אז איפה מופיע, כמה עולה? תוספת? כמה עולה? לפעמים, הנה היום למשל, הוצאתי דיל ללונדון. אז גם, נכנסתי ככה להזמנה של הטיסה, לבדוק את כל הפרטים, כי זה לא כולל כבודה. אז זה גם לא כולל כבודה, וגם לא כולל אפשרות להזמין כבודה. כן, זה גם היה ארקיע. אגב, זה גם ארקיע. וזה היה עם אמסלם, אני חושבת, המחיר היה הכי זול. ונכנסתי לראות, לא הכי זול, בין הספקים הישראלים היה כמובן יותר זול. בקיצור, אי אפשר להזמין. מה שאני אומרת ללקוח כששאלו, והתקשרה מישהי ושאלה אותי איך אני, כמה עולה תוספת כבודה וכדומה, אז הסברתי לה, במקרה כזה, לאחר ביצוע הזמנה, יוצרים קשר עם ספק של הטיסה, שדרכו היא הוזמנה, ומבקשים תוספת כבודה. במידה וזה אפשרי, הם יעשו את זה, כי זה המשרד שדרכו זה הוזמן, ובמידה, וזה לא ניתן שזה גם זה יכול לקרות, אז רק בשדה תעופה. ואז פחות או יותר, רק ככה להגיד מחיר וזהו. לא קרה לי מצב כזה, אבל אני יודעת שזה יכול להיות. בקיצור, אז ככה, סתם דוגמה, אם אנחנו רוצים ליצור כאן דיל, אז אנחנו נרשום שהטיסה היא שעות ככה וככה, כולל תיק אישי, ותראו לי 8 קילו. איך אני יודעת שיש פה תיק אישי? במקרה של ארקיע, זה אולי... אני רוצה לבחור משהו יותר קשה. ניקח סתם, כן? רק בשביל להדגים. ניקח את איבריה. סתם, ניקח את הטיסה הזאת. יש לי כאן חברת תעופה, שאני אין לי מושג מה היא כוללת.
זה כמובן לא כולל מזוודה, אבל מה מעבר למזוודה? ואם אשת טורס כאן לא רשם לי, הנה, עכשיו תראו. עם סלם בדרך כלל לא רושמים. הנה. כאן מזוודה, כבודת יד. חזור, כבודת יד בלבד. הנה, דווקא איבריה זה כולל מזוודה ו... אבל איזה מזוודה? יפה. אז מה שעושים, אפשר פשוט ישירות מתוך הסקאי סקיינר. זה שיטה שלי. יכול להיות שיש למישהו שיטות יותר, יותר טובות. לי זה פשוט, אני מחפשת שיטות הכי קצרות. הנה, פה. לחצתי שוב, נעשה את זה שוב רגע. מתחת לפרטים של הטיסה. אוקיי? Okay. יש חלון כזה, שהם רושמים גם read before making your reservation. לחצתי על זה, ויש פה כזה לחצן מעבר. ברגע שאני לוחצת כאן על זה, יש לי את כל חברות התעופה. כמעט. תכף אני אוסיף עוד כמה מילים על זה, כי זה כמעט כל חברות התעופה. זה היה לנו מה, אני כבר אפילו לא זוכרת, איבריה? איבריה. מחפשים את איבריה. הנה, פה אני חושבת. לא אקספרס, אלא איבריה רגיל. בואו נציץ ליתר ביטחון. כן, רגיל. עכשיו אנחנו מועברים לאתר של איבריה. כאן אפשר לדעת הכל. זה כמו עם המלון, שאנחנו לא יודעים משהו. המקור הכי בטוח וקצר זה האתר של המלון. Carry on baggage, seated us. הנה, יש לנו פירוט, ביזנס קלאס לא, אקונומי. שזה בעצם כולם אותו דבר כאן. One piece plus one personal. זאת אומרת, יש פה תיק אישי ויש פה טרולי. לילדים אותו דבר. לא רשום משקל, אבל רשום מידות. אני רואה שזה מידות של טרולי קטן. זה המדיניות שלהם. זה מה שהם מרשים לעלות על הטיסה. וזה תיק אישי. שהגודל שלו, כמו בווי, זה תיק עד 10 קילו. שהם כוללים. שזה מצחיק. תמיד הם טוענים שבווי, שהמדיניות הכבודה שלהם זה תיק אישי עד 10 קילו. עכשיו, כשמסתכלים על גודל של אותו התיק, זה בקושי תיק מחשב. מה עוד צריך לדעת? Check and baggage, הנה. זה כבודה. זה מזוודה לבטן המטוס. כבודת יד. זה carry on baggage, או משהו, לפעמים הם כותבים את זה בצורה קצת שונה, אבל carry on, פחות או יותר ככה זה נראה. checked baggage זה תמיד מזוודה. economy, overclass. נראה שיש פה שני סוגים. מאיפה אני יודעת? הנה, רשום לך פה המשקל, 23. בדיוק, במזוודות רשום. זאת אומרת, בטרולי לא אכפת להם, העיקר שהמידות, שישמרו על המידות. ובטרולי הזה אני יכולה להגיד, אם מישהו מתקשה, סתם דוגמה, בדיל, במיוחד אם זה כולל מזוודה, אז אני למדתי מחוליו. אגב, חוליו, מי שיצא לו להשתמש איתם, הם בדרך כלל, ברגע שיש כבודה, הם רושמים 5 קילו, מזוודה 20. זהו, זה כאילו במינימום. כי כשיש מזוודה, מספיק גם טרולי 5 קילו, זה לא קריטי. אז ליתר ביטחון, 1.7, 1.5, 1.10, הם כותבים 5. הם פתרו את כל ה... מנעו את כל הבעיות, כאילו, בפשטות הזאת. אז גם אני, אם יש לי מזוודה, לא אכפת לי, אני אכתוב טרולי 5 קילו. יש כאן שני סוגים של אקונומי, אין לי מושג מה זה פול, מה זה וואי. כנראה סוגים של טיסות, יש כל מיני יעדים, זה לפעמים גם משתנה, צריך לשים לב, שימו לב, לפעמים מיד ליד גם הכבודה משתנה. אבל זה לא משנה לי, אני שוב הולכת על הקטן ביותר ועל הבטוח ביותר. יש לנו את האקונומי קלאס פיירס, נראה לי מזוודה אחת של 25 קילו, זה מעל או מעבר. אם תגידי 25 קילו והם יגיעו עם 20, סליחה, אם פה 23 הם יגיעו עם 25, הם צריכים לשלם תוספת, לא? כן, בוודאי, זה אנשים יודעים פחות או יותר. אז כאן אני, אז בדיל שלי יהיה רשום, כולל תיק אישי. כולל טרולי 5 קילו, וכולל מזוודה 23 קילו. טוב, הכי בטוח. עוד אופציה של אני עושה אותה, התחלתי לעשות אותה כי ראיתי שזה נורא מסובך וזה גם מכשיל. כשיש סתם דוגמה,
לפני יום כיפור, אני זוכרת את זה, פידיל כזה, שילוב של טיסה, הלוך ארקיה וחזור סייפרוס. אוקיי? זה כאילו במקרה הזה, יכול להיות כל מיני, אבל זה פשוט, שניהם כוללים מזוודה. אבל בהלוך זה 20 קילו, בחזור זה 10 קילו. אז במקום לבאס את הבן אדם, להגיד לו, תשמע, יש לך בהלוך 20, אבל בחזור 10, רשמתי בדיל, כולל תיק אישי, ומזוודה 10 קילו, הלוך וחזור. זהו. להשוות, תמיד לקחת את הנמוך ביותר, ואם יש ספק, סתם דוגמה, אם היה כאן עכשיו... בדיל הזה, בארקיע לא היה... בדיל הזה פה בכלל, פשוט בחזור אין מזוודה, כן, צריך להזמין, סיפור אחר. בדיל הזה, אני, האמת, לא הייתי בוחרת פשוט בטיסה הזאת, אנחנו סתם כרגע נכנסנו, אבל אם ונאמר, צריך לראות, נכנסנו למסלם? לא, ליתר ביטחון נעשה שוב. אם הם נותנים אופציה להוסיף מזוודה. אבל פשוט, בכללי, גם אם היה לנגיד ספק שם באתר של חברת התעופה, אם זה 23 או 20, אז אני אכתוב 20. כן, כמה שיותר בטוח וכמה שיותר זורם בעיניים, אוזניים של הלקוח. שלא יעורר בו שאלות, רגע, למה? רגע, אבל אני טסתי בשנה שעברה והיה לי את ה... כל זה אפשר פשוט למנוע מראש. כמה שפחות ליצור לו כאילו סתירות בראש. יש כאלה שיודעים להסתכל על הדברים הסתכלים. זה אחלה, יש כאלה שמזמינים טיסות לבד ומתקשרים, נותנים לך תאריכים למלון, יש כל מיני. זה, הלוואי שירבו כאלה. אוקיי, כאן אני רואה שלדעתי, כמו בלונדון, לא יהיה פה אפשרות להזמין מזוודה. אז כן, שוב, אפשר להזמין, ואחרי זה לשלוח ללקוח מספר טלפון של אמסלם. רצוי, אגב, שיהיה לכם כל מיני, מספרי טלפון של כל מיני סוכנים אינטרנטיים של טיסות. ואני מוסיפה, בסיום של ההזמנה, אני מוסיפה את המספר טלפון של המשרד של הספק. בבקשה, שאלות, בירורים, תוספות. כל מה שאתם צריכים, יש לכם למי לפנות. את יכולה טיסה שאת מזמינה את מספר הספק? את מספר הספק? כן. כן. זאת אומרת שאת מורידה את האחריות. את האחריות מעלייך. כן, למרות ששואלים בסוף, פונים אליי, אבל אם יש בעיה, אני בכיף עונה. מה שהספקתי ללמוד בשנה הזאת, על הטיסות, בכיף אני מספרת ועוזרת. אבל אם יש בעיות, סתם דוגמה, אתמול התקשרה אליי מישהי, עם 10 כרטיסי טיסה שהיא מצאה, מחרותיים הם טסים, והיא מצאה מייל שהטיסה, שההזמנה לא אושרה. באחת בלילה. אוי, כן. כמעט קיבלה התקף לב. הלך לך הלילה? לא, פתרנו את זה מהר. שאלתי אותה כמה שאלות. עשינו בקיצור מהחקירה של דואר אלקטרוני שלה, ומצאנו שהמייל הזה הוא פחות רלוונטי מהמייל שהגיע אחרי זה שהוא עם אישור. אבל הטיסה אושרה. כן. כל בסדר. אבל יש כל מיני דברים ש... אם נגיד, זה היה טלטוס, אם טלטוס היה פתוח, הם עובדים כל יום עד 5, אז היינו מתקשרות לטלטוס. בקיצור, אספנו את כל המידע על הטיסה, כבודה, משקלים, תיק אישי, טרולי, מזוודה, הטיסה הזאת. תיק אישי, הם נותנים שם באתר, רגע, איפה הוא? בלי גלגלים, לא, טרולי עם גלגלים. רגע, מזוודה זה. המחשב זה 8 קילו בערך? זה, אני... יש 5, יש 7, יש 8, כל זה, ויש גם מידות שונות, וזה לא כולל את הגלגלים, צריך לשים לב ולדייק בדברים האלו. הנה, יש, נכנסנו לאתר של הטיסה, אני תמיד, תמיד, תמיד ממליצה להיכנס לאתר של הטיסה, לאסוף מקסימום נתונים. סתם דוגמה, ישאלו אתכם על תינוק, עדיף כבר ככה להריץ מבט מראש, זה שוב יחסוך זמן אחרי זה להיכנס ולבדוק למי שישאל. וגם על הדרך אולי ככה להתרשם, אולי תמצאו עוד כל מיני דברים מעניינים, אני לא יודעת. זה מעשיר, זה פשוט מעשיר. לטווח רחוק אתם הופכים להיות גם מקצוענים לטיסות, למרות שכאילו אתם לא מוכרים טיסות, אבל אנשים אוהבים את זה שאתם יודעים הרבה דברים ויכולים לעזור. הזמנתי פעם ראשונה בחיים שלי 25 טיסות בשתי מכות עם שני ספקים שונים. למה? כי הייתה לי שם עמלה אדירה של איזה 3,000 שקל תוספת עמלה. וואו. אז זה השתלם לי כל רגע. אז הוצאתי עוד שעה של עבודה, אבל זה שווה לך לעשות בשעה 3,000 שקל. רגע, שאיך התגובה הזו בעצם הרי על תוספת? מהעמלה, אז עשיתי תוספת עמלה במלון. זה היתרון. זה המשל. בדקתי, אבל למה גם עשיתי את התוספת עמלה? ברור שלא תזמיני ל-20 אנשים את היחיד. כן, זה שווה. חבל לפספס את זה, כאילו, את מוכנה לעשות הרבה דברים בשביל סכומים כאלה. ותכלס, כאילו, זה גם ספקים ישראלים. אגב, כשמוסיפים עמלות, מאוד חשוב קודם לעשות המון המון שיעורי בית. מה שעשיתי,
פשוט חרשתי את כל הרשת עם המלון הזה, באיזה שני אתרים כאלה ממש לא מוכרים, כאלה מפחידים קצת, היה את המלון, היו חדרים זמנים, ובמחיר הרבה יותר גבוה ממה שהיה לה. לא, אותו מלון חיפשתי בעוד אתרים. הזמנתי כמובן, תחת רב לא. אבל לדעת כמה להוסיף והאם להוסיף, הוספתי שם, הוצאתי דיל מראש עם, עם הרבה עמלה, כי רק אצלנו יש את המחיר הזה ויש את החדרים האלה. וזה מחיר אטרקטיבי, כאילו, גם אחרי תוספת עמלה. זה, ככה זה התקלקל. וכן, הרבה פעמים אני עדיין, יש לי כאלה פנצ'רים, שאני מנסה להתנער מהטיסה, שיש לי תוספת עמלה על המלון, ובכל זאת, אני באמת, אני בכל מחיר משתדלת להתנער מהטיסות. אני עוזרת טלפונית, כששואלים אותי איך מזמינים, איך עושים, איך מזמינים את הדיל, אני אומרת, אני עוזרת לך או לך להזמין את הטיסה טלפונית, אני נשארת אתך על הקו, עד שאנחנו נסיים את ההזמנה שתרגיש בטוח, כאילו אני אגיד לך מה ללחוץ, איפה וכן הלאה, שלא יהיו טעויות, ואחרי זה אני מזמינה לך את המלון. זה הפורמט שלי הקבוע עם כולם. אם פתאום אומרים רגע, אבל, ואני שומעת שמדובר בבני 60 פלוס, ואין להם נכדים בסביבה, או ילדים שיכולים לעזור, ואם יש לי או רווח שווה או תוספת עמלה, אז אני מזמינה גם טיסה. זה המקרים היחידים שאני מזמינה טיסה. שיש לי רווח שהוא שווה את זה. וזה לא קורה הרבה, כן? הרווח, הכוונה פה, כאילו, להרבה כסף, אבל לפעמים אני מוותרת על העסקאות כדי לא להזמין טיסה. פשוט אפשר מאוד להסתבך שם. ויש לפעמים אנשים שמחפשים את הטעויות ואת הדברים, אז עדיף לוותר על 100 שקל כדי לא לספוג כאב ראש. כן, זה שיקול. זה עם הזמן ככה נבנה, וגם מרגישים אנשים לפעמים בטלפון כאלה שעדיף להתעסק איתם או עדיף לא להתעסק איתם. אני שולחת להם לינק במידה וזה אותו הרכב בדיל, אז יש להם את הלינק. בקיצור, אספנו את כל המידע על הטיסה, עוברים למלון.